היי, אני קובי, מנהל קמפוס ערבית בלינגולרן. עם לינגולרן תוכלו ללמוד ערבית בכיתה וירטואלית מתקדמת, עם מורים מנוסים ומערכי שיעור ברמה גבוהה. כל מה שצריך זה מיקרופון ואוזניות ותוכלו להתחיל ללמוד ערבית ברמות השונות. בכל עת שתרצו תוכלו להירשם לשיעור ניסיון חינם באמצעות הטופס הנמצא בצד הימני הקיצוני של המסך. כך תוכלו להתרשם משיעור לפני שאתם מחליטים האם לקחת קורס. בשיעור זה נדבר על שימוש במילונים בערבית. נצרק עלינו את התלמיד ישמעאל, שלום ישמעאל. היי קובי. מה שלומך? בסדר גמור, מה שלומך? מעולה. בשיעור הקודם העלית שאלה לגבי שימוש במילונים בערבית, ולכן נעשה איזושהי סקירה קצרה לגבי שימוש במילונים. המילונים האלה, המילונים שאתה רואה בתמונה, הם מילונים שמוכוונים לערבית ספרותית, אבל כמו שאנחנו תמיד אומרים, כמעט כל מילה בערבית מדוברת יותר מערבית הספרותית, ולכן נוכל למצוא אותה במילונים. אלה המילונים שאני משתמש בהם. מצד ימין אנחנו יכולים לראות את מילון איילון שנהר, ומצד שמאל אנחנו יכולים לראות את מילון שרון. ההבדל בין המילונים האלה הוא הבדל מאוד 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 מהותי בצורת החיפוש בהם. בעוד שמילון איילון שנהר מסודר על פי שורשים, מילון שרוני מסודר על פי סדר האותיות במילה. ולמה אני מתכוון? אם אני לוקח את המילה אחתיפל, אוקיי? אני אכתוב אותה בעברית כדי להקל. אם ניקח את המילה אחתיפל, במילון שרוני אנחנו נחפש לפי סדר האותיות במילה. נתחיל באות א', אחר כך נחפש בתוך האות א' את האות ח', את האות ת' וכן הלאה. במילון איילון שנער אנחנו נעבוד קצת אחרת. מילון איילון שנער מסודר על פי שורשים, ולכן במילון איילון שנער אנחנו נחפש את השורש של המילה. המילה אחתיפל היא מילה בבניין שמיני בערבית, ולכן המאפיין של בניין שמיני, כמו שכבר למדנו, זה א' בתחילת הבניין, ות' אחרי פה הפועל, ולכן שורש המילה אחתיפל הוא ח-פ-לה, אוקיי? מכאן יש לנו את המילה חפלה, מסיבה. אז חפלה זה השורש, ולכן במילון איילון שנער אנחנו נחפש את האות ח', את האות פ' ואת האות ל', ושם נמצא את המילה אחתיפל. אוקיי? כן, זה נראה בסדר, אבל כאילו לימדת אותי גם שיש מילים שלא כל כך קל למצוא את השורש, אז נראה לי שעם פי יוד, עין וב, כל הדברים האלה. נכון, ולכן ההמלטה שלי לפחות היא לעבוד עם שני המילונים האלה במקביל. לנסות לעבוד עם שני המילונים ביחד, יש מילים שיהיה יותר קל למצוא בשרוני, יש מילים שיהיה יותר קל למצוא באיילון שנער, לכל מילון יש את היתרונות והחסרונות שלו. הרבה פעמים למילה יש מילים קרובות לה במשמעות בבניינים אחרים, ולכן במילון איילון שנער שנותן לנו את כל השורש ואת כל הפעלים בשורש בכל הבניינים ואת כל המילים מאותו שורש במקום אחד, תחת ערך אחד, יש לו יתרון מאוד מאוד גדול במקרה הזה. אבל אם נניח אנחנו קוראים עיתון ואנחנו רק רוצים למצוא את המילה הספציפית הזאת, מה היא אומרת, הרבה יותר קל יהיה לנו לחפש אותה בשרון. בסופו של יום, לכל אחד יש את המילונים שלא יותר נוח לעבוד איתם. אני מציע כמובן לעבוד עם שני המילונים האלה במקביל, ולאט לאט עם העבודה תאמץ לעצמך את המילון שיהיה לך יותר נוח.